חדשות ספורט יום שישי, 17 במרץ, הגרלת רבע גמר, ליגת האלופות, ריאל מדריד מול צלסי, מנצ'סטר סיטי מול ביירן מינכן, בנפיקה ליסבון מול אינטר, מילאן מול נפולי. הקבוצות שאמרתי ראשונות במפגשים שיהיו, יערכו את המשחק הראשון. המנצחת בין בלפיקה-ליסבון לאינטר, תפגוש את המנצחת בין מילאן לנפולי. המנצחת בין ריאל מדריד לצ'לסי, תפגוש בחצי הגמר, בחצי הגמר, את המנצחת בין מנצ'סטר סיטי לביירן מינכן. משחקי רבע גמר ליגת האלופות יהיו בתאריכים 11 באפריל או 12 באפריל. והגומלין ב-18 באפריל או 19 באפריל. כעת נעבור להגרלת רבע גמר הליגה האירופית. יובנטוס מול ספורטינג ליסבון. מנצ'סטר יונייטד מול סביליה. פיירנוד, פיירנוד מול רומא. לברקוזן מול אוניון סטגיליוס. היום בליגה הלאומית נוף הגליל ניצחה 5-0 את אגודת ספורט אשדוד האדומים. ראשון לציון ויפו נפחדו בתיקו 2-2. הפועל פתח תקווה גברה 2-0 על אום אל-פחם. טבריה ומכבי פתח תקווה, תיקו 2-2 נפרדו. הפועל רמת גן וכפר קאסם נפרדו בתיקו 0-0. הכל ניצחה 1-0 את עפולה. ניר רמת השרון הפסידה 5 להפועל כפר סבא. אכן יצרת ובני יהודה נפרדו בתיקו 2 כדורגל <תדורגל> דיה סבא לא זומן לסגל נבחרת ישראל למשחקים שלה החודש וחודש מרץ במקודמות אליפות אירופה מול קוסובו. ומול שווייץ דיה סבא כאמור לא סומן לסגל נבחרת ישראל למשחקים האלה במוקדמות אליפות אירופה. היום בליגה הישראלית בכדורסל גברה הפועל תל אביב על הפועל חיפה 87 77. יורוליג אתמול ביורוליג גברה מכבי תל אביב על בסקוניה 93 79. כדורסל אריאל בית הלחמי מונה למאמן נבחרת ישראל בכדורסל. נאחלו המון בהצלחה. עד כאן ספורט שבת שלום לכולם להתראות.